מנסים לעזת את יהודה ושומרון ולגרום פה למצב שתוך 10 שנים לא נוכל להיות כאן, ואת הדבר הזה אסור לנו להסכים שיקרה. אנחנו יודעים שהפלסטינים בעצם בפועל הם זנחו את הסכמי אוסלו הנוראיים, ובעצם זה שהם פנו לבית הדין הבינלאומי בהאג הם הוכיחו את זה שוב ושוב, ורק אנחנו כמו דבילים ממשיכים להקפיד על ההסכם הזה. ואנחנו, אם זה בשטחי B, אז אנחנו לא נוגעים. ובעצם השיטה שלהם זה דרך שטחי B לנסות ולהשתלט על שטחי C. וזה עוד לפני שאנחנו מדברים על מקומות שהם משתלטים דה פקטו על שטחי C. אז את הדבר הזה צריך לעצור. ואתם כאן החלוצים שלנו של שנת 2021. ואנחנו כאלה כמדינה, עכשיו אני נציג המדינה, וכאלה ששלחו אתכם לכאן כדי להגן ממש בגופכם על שטחי, על אדמת ארץ ישראל. אנחנו צריכים לתת לכם את כל הכלים להיאבק בשיגעון הזה שקורה.